קשה, רוק, סול, אנחנו פה אחד בשביל השני. אתה בן 16. אתה עדיין צעיר מדי. אף פעם לא באמת מישהו ישב ואמר לי, יאללה, בוא נקשיב לך ונראה מה אתה שווה. שווה, שווה. היי, שמישהו יקשיב לי רגע. יש לי מה להגיד. תוריד פיסית, זה לא מספיק כדי לעבור את האודישן. תוריד יצא! אנחנו מופיעים בפאבים, מופיעים בכל הארץ. מי אתה ביה שושני? אנשים כל היום חולמים, ואני אחת מהם. הנה זה קורה! אנחנו אוהבים את זה, אוהבים את זה, אוהבים את זה, ורוצים את זה עוד. כמה שזה רוצה לי. אני אוהב אתכם. 95%! אנחנו בשוב איגנטיות אותנו לגמרי. הוכחת היום שאת זמרת שיכולה ללכת לאירוויזיון ולעשות את זה בקלי קלות מול כל אירופה. הכוכב הבא, חצי הגמר, מחר.